זו אבן טורקיז שמוסתרת בתוך הטליון שלה. רגע, וזה בטוח האבן ולא הטליון? כן, שולי איזה לחש שניסיתי לגעת ברגע שיש משהו עוצר אותי. כן, זה גם מה שוולנו אמר שהוא הרגיש באגם כשהוא ראה את אחותה. אמר שגם לה יש כזו. חייב להיות איזה לחש שיוצר חומה או שדה מגנטי שמונע מבעדיון להתקרב אליהן. זה משהו חדש, לא? מה שאני לא מכיר. זה גם הדפוק הזה שהם הביאו לי. שיוצא ממנו אוויר. ככה יותר טוב? קצת, אבל אני אגיד לבנטי שישלחו מזגן נורמלי במשרד. לא חם לך ככה? לא, אני בסדר. רגע, אז מה אנחנו עושים עם האבן? חייבים להשיג אותה בלי לעורר חשד. אז הייתי הולכת דווקא על קירקי. היא עוד חדשה, היא לא מתרוגלת להיזהר מאיתנו. כן, אבל היא גרה אצל אלנה. כבר לא? הפועלים דיווחו שראו אותה חוזרת לחדר. מצוין. אז נלך על קירקי. השאלה אבל איך נגיע אליה? אנחנו אפילו לא יכולים להתקרב אליה. צריך להשתמש בבן אנוש שיעשה בשבילנו את העבודה. מישהו שמסתובב פה ואפשר לנצל את זה. אבל מי? היי, מפריע? שכחתי פה את התיק שלי. אוק, תעבוד מהר. קבעתי עם הבחור מהעמותה תכף. ננסה לאסוף כמה שיותר. אני לא מאמינה. איזה כמויות. איך אף אחד אף פעם לא חשב לתרום את כל היבולים האלה? יבולים, גדיד, קציר. אוג, אתה איתי? אוג? מה הבעיה להשתמש בו? הוא גם עובד אצלנו עכשיו כך שזה מושלם. שחר, חבר של לילה. הרבה יותר הגיוני שהוא ייקח את האבן ממנה, ולא מקירקי. בדיוק להפך, אם הוא ייקח את האבן מקירקי, זה יהיה הרבה פחות צפוי. טוב, להתחיל לארגן סיפור כיסוי? אין לנו זמן לזה עכשיו, זו משימה בשביל וולנו, אז סעי ותביא אותו. אתה יודע שהשמש מחלישה אותו. גם כך הוא עשה מספיק מעמד כדי להציף את הטפטפות, אני באמת לא חושבת שאנחנו... סעי ותביא אותו עכשיו! אוקיי, אני חושבת שאפשר להסכים שזה צינור, לא? כן, פשוט היה את האיש שראו אותו, הוא אמר לי שזה בלי של צינורות, ואני אמרתי לו, איך בלי? הרי הצינורות חדשים והטיימרים מכוונים, אז הלחץ מים אמור להיות אחיד וקבוע, את מבינה? לא ממש, אבל תמשיך. אני אגיד לך מה, הצינור הזה סבבה. אין סיבה שהוא יהיה סבבה ואחרים לא. לא הייתה שום סיבה שכל המערכת תקרוס בבת אחת. מה שממש מוזר זה שזה קרה גם במטעים וגם בשדות, שזה שתי מערכות שונות. תשמע, לא הבנתי כלום, אבל אני איתך. נראה לי שיש פה משהו מסריח. צריך לבדוק את זה, כי זה לא בלי. חוץ מזה, את רואה את החומר הלבן הזה? כן. אני לא יודע מה זה, אבל זה לא אמור להיות פה. גלגלצ.